מה תוח סלמנדר? זה סלמנדר. צריך להראות את זה למישהו משמרת הטבע, מה הוא אומר? יואו, תראה איזה זה. לא היה לי שהיא מטילה ביצים. יואו. איזה דבר יפה. תראה, תראה את הנמלה לידה. לא הבנתי מה אני רואה, אתה יודע מה? זה מטורס. חשפתי תמיר אדם עם כאלה גודל. היא לא עושה כלום, אתה יכול להחזיק אותה. מה פתאום? תראה, הנמלה עלתה עליה. אתה קולט גלעד? פה? הנמלה? תראה לא לחטוף בית. אתה יודע, אלעד אדם חשפתי.